בפורים אנחנו חוגגים את נס ההצלה האדיר שהיה לעם ישראל בזמן שושן הבירה, לפני כמה אלפי שנים, שהמן בלמדת האגגי גזר על כל היהודים להרוג, להשמיד ולאבד. באותה העת הקדוש ברוך הוא הכין תרופה למכה. הוא שם את אסתר המלכה להיות המלכה, אשת אחשורוש, המלך השליט הצורר, ששולט מהודו ועד כוש, שלטון כיפה בכל העולם. הוא שם אותה שם בשביל שהיא תהיה התרופה להצלה. מרדכי מבקש מאסתר, לכי תבקשי מהמלך שיבטל את הגזירה. מה אסתר עושה? אסתר הולכת, כמו שמרדכי מבקש. רק היא באה ואומרת למרדכי, תקשיב, זה סכנת נפשות שאני אלך לשם עכשיו. צומו עליי, צומו עליי שלושת ימים, כנוס את כל היהודים שכולם יצומו שלושה ימים ברצף. גם אני ונערותיי נצום כן, וכאשר עבדתי, עבדתי. ובין מהעולם הזה, בין מהעולם הבא, אני הולכת. על הרודבר. היא ניגשת למור, למלך אחשורוש. ואומרת לו, אחשורוש, אחרי שכמובן הקדוש ברוך הוא השם מלא ניסים, הביא שלושה מלאכים שאחד יגביה את קומתה, אחד ימתח עלי החוט של חסד, ואחד יאריך את השרביט של אחשורוש, שתוכל לגעת בה, כי מישהו מושט לו את השרביט, אז זה אומר שהוא מוכן לקבל אותו עכשיו, והוא ברוך השם ניצלם ממוות. תבין טוב, להיכנס למלך אחשורוש בלי שיקראו לו, כל מי שנכנס, בין זה... ה ה ה הסוכן שלו, בין אם זה אשתו, בין אם זה אמא שלו, כן? בטעות, ברגע שהיא נכנסה, נפל לו איזה זבוב על האף וכזה, הכניס אותו לעצבים, הוא ישב, אומר, טרפו לו את הראש, מי נכנס לראש? טרפו. היא צריכה לתפוס אותו בדיוק ברגע שהוא לא בקריזה. רגע של סכנה. הוא אומר לה, או, oh, אסתר המלכה, בנס. מה את רוצה? מה תבקשי מלכי, מלכתי היקרה והאהובה? היא אומרת לו, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשיתי לו. תגיד, מה, את בסדר? תגידי מה את רוצה, מה את מותחת את זה יותר מדי? יש לך פה צ'אנס, הוא אמר לך שהוא מוכן לשמוע, הוא לא הרג אותך, תבקשי את מה שאת רוצה. לא, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשיתי לו. טוב, מגיע אל, הוא מגיע אל המשתה, יחד עם המן, הוא לא הבין בכלל למה המן, הגמרא במסכת מגילה שם מתרצת למ, למה הזמינה אסתר את המן, יש שם כמה תירוצים, אבל המן מגיע שמח וטוב לב, מבסוט, בוא נפשט, לא. המלכה הזמינה אותי, הוא יושב שם עם חיוך מאוזן לאוזן. ואז המלך פונה לאסתר ואומר, ואומר לה, אסתר המלכה, מה שאלתך והנה תן לך? מה תבקשי ותעש? את חצי המלכות אני מוכן לתת לך. ואומרת לו, יבוא המלך והמן גם אל המשתה אשר אעשה לו מחר. תגידי, את לא נורמלית? חס ושלום, כן, אנחנו מדברים פה על אסתר המלכה, קודש קודשים, אבל יש לך פה צ'אנס, מוכן לתת לך את חצי המלכות, ודאי שהוא יוותר לך על ליהודי. תבקשי עכשיו, תבקשי עכשיו! היא לא מבקשת. רק יום למחרת. אחרי שהקדוש ברוך הוא סובב שהמן אה, אה, לקח את מרדכי בכל השושן הבירה וצעק ככה יעשה לה, לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו, והבת שלו שפכה עליו את כל המי שופכין, והוא נכנס ככה, מסריח לסעודה של יום למחרת, והיא רואה אותו ככה אבל וחפוי ראש, ואז היא אומרת לו, המן הרע הזה, ואז פתאום היא עכשיו מבקשת מהמלך. למה לא אמרת את זה לפניכם? למה משכת את זה עד עכשיו? יש פה יסוד אדיר, אדיר, רבותיי, אדיר. אומר הבן אישחי הקדוש, בפעם הראשונה שאסתר ראתה את המן נכנס, למה היא הזמינה את המן מלכתחילה, אומר הבן אישחי? היא הייתה צריכה לבדוק מה המצב שלו בזמן שהיא יוצאת נגדו. אם הוא נמצא בשמחה עכשיו, אני לא יוצאת נגדו עכשיו. זה, זה משחק מכור, זה לא יעבוד, הוא ינצח גם ככה. אז היא אמרה, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשה לו. ביום הראשון שהוא בא, הוא בא שמח וטוב לב. בוא'נה, המלכה הזמינה אותי. איזה יופי, היא ראתה חיוך מאוזן לאוזן. היא אמרה, אם הוא מחייך, זאת אומרת שהוא שמח עכשיו? אני עכשיו לא יכולה לבקש. כי אם אני אבקש, משהו פה לא ילך כמו שצריך. כי הוא ינצח, כי הוא בשמחה, ומי שבשמחה, אי אפשר שהוא ייפגע או ינזק. מטורף. רק יום למחרת שהוא מגיע, ואסתר רואה אותו אבל וחפוי ראש. מריח כאילו יצא עכשיו מאיזה ביוב, אז היא אומרת, אה, המן הרע הזה, עכשיו אפשר להפיל אותו. היסוד הוא של הבן איש חי. כשאתה בשמחה, כשאת בשמחה, וזו בחירה שלנו להיות בשמחה, הקב"ה יכול לתת לנו הכל, יכול לתת לך אישה, יכול לתת לך אישה, לתת לך בעל, יכול לתת לך פרנסה בשפק, יכול לתת לך בית, לתת לך מה שאתה רוצה, את העבודה שאתה הכי אוהב, הכל הוא יכול לתת לך, אבל אם להיות בשמחה או לא, זה תלוי בנו, זה תלוי בך, זה תלוי בך. ברגע שאנחנו מחליטים להיות בשמחה, אנחנו ש שכבת מגן ששום דבר לא יכול לפגוע בנו, אפילו המן הרשע, עמלק, לא יכול אף אחד לפגוע בו, אפילו אסתר המלכה ומרדכי היהודי, אחרי כל הצומות והטעניות, אחרי שכל עם ישראל קורא תהילים, אלף תלמיד ילדים, אומרים תהילים, כמה כוח עוצמה רוחנית הייתה לנו באותו זמן? אי אפשר להפיל אותו אם הוא בשמחה. כל שכן, אותך או אותך, יהודים צדיקים, כשרים, שרוצים אך ורק לעשות טוב אם אתם בשמחה, שום דבר לא יפגע בכם. שנזכה בעזרת השם תמיד להיות בשמחה ולהינצל מכל צרה וצוקה. אמן כן יהיה רצון. חזק וברוך.